לא, אתה לא חולה. עכשיו אני בטוח שאני חולה. זה לא יכול להיות מה שקורה כאן הכי טוב, אני אלך לישון כאן בצד, וכשאני אקום, הכל יהיה בסדר. אז לישון. ידי? איזה חלום. אתה לא רוצה לפגוש את קיפי? קיפי! באמת מתאים לי לחלום לפגוש פה את קיפי. באמת, קיפי, בטח, קיפי. אמרתי לכם שהוא לא יאמין לי. מזל שאתם כן מאמינים. כי אתם תוכלו לפגוש את מי שבלעדיה קיפי לא היה קיפי. את שרי צוריה. שיר מספר 2. הכל על הכל עם שרי צוריה. כשנולד תינוק חדש, מיד נולד איתו קולו, מאז אדם חי את חיה, ביחד עם הקול שלו, בקול אפשר סתם לדבר או לדקלם או לספר, ואם מאוד רוצים אפשר גם להצחיק בקול אחר. אתמול אני סיפרתי לאמא שלי שאני יכול לשנות את הקול שלי ולא תכיר אותי בכלל. אז מה אני עשיתי? אני צלצלתי אליה בטלפון ואמרתי לה, שלום! והיא לא הכירה את הקול שלי, איזה צחוק היה! לכל אחד יש קול פרטי והקול אומר הכל. יש קול גבוה, יש קול נמוך, יש קול קטן וקול גדול. כשאוהבים יש קול מתוק, כשמתביישים הכל חלש, כשכועסים הכל רועם, לא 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 לא, כשמתרגשים הכל קחות נרגש, אבל הכל הכי מוכשר גדול ששר, גדול ששר, לא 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 לא. אפשר לשיר בכל אחד, לא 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 לא, אפשר לשיר במקהלות, לא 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 לא. השיר שלי ישמח יותר אם תצפו אליי כולם, לא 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 לא. יש קול גבוה, תודה רבה לך. רגע.